רגע, מה הם צריכים לעשות? לי, פעמון, בפשע, זה בחינם. אם עשיתם את הכל, תגיבו מזל טוב יאן בתגובות. אנחנו נזמן לכם על הלבבות. היי חברים, בוקר טוב. הבוקר היו אזעקות בתל אביב. זה לא משתווה בכלל למה שתושבי הצפון והדרום שלנו עוברים, כן? אבל זה כן גרם לנו לא לישון בדירה שלנו בתל אביב, ולהגיע שוב לדירה המהממת של ליאת ווי, שאתם כבר מכירים. הם מעריכים אותנו כל פעם שאנחנו מתחילים להרגיש לא בטוחים בדירה שלנו, כי אין לנו מקלט, לא בדירה, לא בבניין. שלום בלצ'וק, בטח התגעגעו אלייך. טוקיו. באמת גדלה, איזה חמודה היא, וואו. זה נראה לך הגיוני שאתה מחזיק אותה כמו תינוקת? תראה את הגודל שלה. כן, כן. בקיצור, אריק עובד מהבית. ואנחנו מקווים לחדשות טובות, ויחד עם כל זה, החגים בפתח. עוד שנייה אנחנו חוגגים את ראש השנה, שזה די מטורף שהזמן פשוט טס. ואני קיבלתי את המתנה המושלמת, שהכי הסירה לי אבן מהלב, בהקשר של איזה מתנה אני כבר יכולה להביא שתתאים גם לליאת, גם לאבישי, גם לאורצ'וק. מצאתי את המתנה המושלמת, ואתם הולכים לראות אותה ברגע זה. היו לי כמה רגעים מאושרים השנה, אבל אני חושבת שהרגע הזה חוצה את כל הגבולות שהכרתי אי פעם. זה בעצם סוויט בוקס, ראש השנה, לחיי התחלות מתוקות, שנראה ככה. והאמת שיש לי בשורה ממש מרגשת בשבילכם, אתם יכולים גם לזכות במארז כזה בדיוק, בשביל לשלוח אותו למישהו שאתם ממש אוהבים לכבוד החג. אז מה שאתם צריכים לעשות כדי להיכנס לפעילות זה לשים לייק לסרטון, ולהגיד בתגובות למי הייתם רוצים לשלוח את המארז ולמה זה מגיע לו או לה. אני כמובן מסמנת לכם מלא מלא לבבות, וככל שתגיבו יותר תגובות, ככה הסיכוי שלכם לזכות גדל. סופר מרגש, ותודה רבה לסוויט וויט שהם עושים את זה בשבילנו. אני כמובן אעדכן אתכם מי זכה בהמשך. יש פה ברכה בשבילי. יולי היה פופקורן מתוק. סוויט וויט המציאו לי כינוי יותר טוב מהכינויים שאתה נותן לי. אני קורא לך תירס קטן, שזה פופקורן. תירס קטן, פופקורן. תפס נכון, הכינוי של אריק זה תירס קטן. אתם קרובים. וואי, זה ממש... זה ממש אישי, רגע. כן. לימדת אותנו לחלום בגדול ולקום כל בוקר עם ים מוטיבציה. שנה חדשה בפתח ואיתה אתגרים חדשים, מצפים לראות אותך טורפת את כולם, תהיו בטוחים שאת קופסה על יתרוף. כמו שרק את יודעת, לחיי התחלות מתוקות אוהבים לנצח ובוני הגומי של סוויטפין. לא, יש דבר מושלם כזה, אני מאוהבת בכם קשות. זאת הקופסה המטורפת של ראש השנה. יש פה מחברת, יו, איך אני אוהבת כלי כתיבה ומחברות. מחברת שורות. אין לי פה מחברת, אני יכולה לכתוב בזה תודוליסטים עכשיו. יש כאן גם עט. כזה שאת בוחרת, ואת יכולה לשנות לו את הצבע. אוי, נראה לי מלכה ממש רוצה את זה. מלכה רוצה את עט? תקשיבו, אחייניות שלי יארגו אותי אם זה לא יהיה שלהן. היא חמה על החמת בוטנים. סקיפי, שזאת תוספת מושלמת לחופשים של חג. אותי זה משך. בחזירון של פועדוב. וכל מה שקשור לפועדוב לוקח. מבחינתי, אריק בחר את האוריאו. תודה. רק אל תביא לבל. אני אוהבת אותך, אבל אסור לך. תראו איזה חמוד! כך. אני יודע, זה מרגיש שאתה נורא. יש כאן מיליון שוקולדים, מלטיזרס, אני מקווה שככה אומרים את זה נכון, שמי שלא מכיר חבל, זה הכי טעים בעולם. מילקה, אבל לא סתם מילקה, מילקה קוקיז. או בקיצור, מילקוקיז. ולדבר שאנחנו הכי אוהבים בעולם, M&M's. כי איזו חבילת ממתקים תהיה מושלמת בלי זה. יש פה עוד ים שוקולדים וביסקוויטים, קינדר, נוטלה. מרשמלו. זה מרשמלו. זו כאילו הצורה של המרשמלו, כן? לא חוזר עליך. אתה לא מבין מה ראיתי. תעצום עיניים. מה הקורנפלקס שאמרת לי שאם יש אותו בבית, אתה לא מסוגל להתאפק ואתה אוכל אותו? קריות. זה לא סתם קריות, זה קריות מלכותיות! קריות גולד. אני בשוק. ניקח את זה לדירה שלנו. כן. יש כאן גם את החטיף הזה. גומי בכמויות, שזה תמיד טוב בכל מתנה. את הממתקים האלה. מייק אנד דייק. זה מגוון? כן. זה חכם, כל הכבוד סוויט וויט. זה אני צ'ארי דיבר עליו שהוא טעם כשהוא היה בסיני או כזה? כן. ככה זה נראה, והאמת שזה נראה כמו משהו שליאת תעוף עליו. נראה לי שבחיים לא טעמתי את זה, אבל זה נראה סופר מגניב. עוד דברים מגניבים שיש בחבילה. דבורה? זה נר. מה אתה מגיע את זה? אולי יש לו ריח, יש לו ריח של דבש. יש לו ריח חזק של דבש. תראו איזה יפה, כזה חמוד. אוקיי, אז אני עם המתנות שלי לראש השנה ממש מסודרת, ואני לגמרי מזמינה גם אתכם להזמין את זה כמתנה למי שיקר וחשוב לכם. יש בחנות של סוויט וויט מתחם עם עוד מלא מתנות, לא רק המארז הזה, ואני הולכת להראות לכם עכשיו אחת לדוגמה. אם הגעתם לחלק הזה, תגיבו לי בתגובות, אם צפיתם בסדרה קופה ראשית, אני יודעת שחצי מהתגובות יהיו, אומייגאד, ברור שצפינו ומקומטים על הסדרה הזאת. אז לסוויט וויט יש גם מארז של קופה ראשית. כאן תמצאו חטיפים ומתוקים מיוחדים שרמזי סידר יפה על המדף והשברו לכוחה
יששכר ועוד כמה ציפורניים. יש כאן טריוויה של שפע יששכר, שתכלס זה אומר שאתם יכולים להזמין מארז כזה לחג עצמו, ויש לכם גם פעילות שמגיעה על הדרך. יש פה סטיקר אייקוני ברמות, טיטינסקים לא משלמים על חנייה. בקיצור, נראה לי שהם הולכים לעוף על זה ברמות. יש לי כאן עוד מארז של התחלות חדשות, ומה שהולך לקרות זה דבר כזה. את המארז הזה אני הולכת לשלוח לאנשים שאתם מאוד מאוד אוהבים וחשובים לכם, ההורים שלי והאחייניות שלי, שאם הן צופות בסרטון הזה, והן כנראה צופות בסרטון הזה, הן פשוט יהרגו אותי אם הן ידעו שהבאתי מארז ולא שמרתי להן מארז משלהן. אז אל תדאגו, כל מה שהראיתי לכן הולך גם אליכן. ואם אתם לא יודעים איזה מארז הכי יתאים לאנשים שבא לכם לשלוח להם מתנה על חג, יש גם את האופציה של סוויט קארד, שזה גיפט קארד לאנשים מתוקים במיוחד. אתם פשוט בוחרים את הסכום של המתנה שהייתם רוצים לתת, כותבים ברכה ומזמינים למי שרוצים. אני בטוחה שזה יגרום להם לחייך, לא משנה מי הם. מלכה הצטרפה בשביל להגיד לכם שכמובן שיש משלוחים מהירים לכל הארץ. אני שמה לכם לינק בתיבת מידע לאתר שלהם, כדי שתוכלו לראות את כל הדברים השווים שהם מציעים. ואם אתם עדיין לא עוקבים אחרי סוויט וויט באינסטגרם, זה כמובן הזמן, הנה הפרופיל היפה שלהם, הם מעדכנים שם בכל המבצעים הכי שווים וכל המארזים החדשים שיוצאים, כל הפרטים כאן. זהו חברים, זה היה האנבוקסינג שלנו. המשך הוולוג צולם לפני משהו כמו חודש, ואני מעלה את זה ספציפית עכשיו, כי אני רוצה להאמין שהוא ייתן לכם קצת בריחה מהמציאות הבאמת מורכבת שכולנו חווים. אני שולחת לכם חיבוק חזק מאוד מאוד מאוד, אוהבת אתכם הכי הכי שיש, והלוואי שכל זה ייגמר כבר. ביי! בוקר טוב לכולם, אנחנו בבית כרגע, ונחשו מי הגיע לבקר אותי. טאם טאם, טאטה טאטה טאם, שלום אבא. מה אתה חושב על הדירה שלי בתל אביב? יפה, דירה יפה. נכון? נכון חמודה? כן. ואיך אריק? בסדר כזה. היית יכולה יותר טוב. הוא אוהב אותך. אמא, שלום. שלום. את אוהבת את הדירה שלי? מניעות, שמרץ. יופי, אני מאוד שמחה. עכשיו תקשיבו, הבאנו לכם מתנות מחול. טוב, אז חשבנו מה יהיה יצירתי ומקורי להביא לכם מחול. די, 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 פדר, כי אני משאב. נהיה, טול כשיקלדיאס. רק שוקולד, אמא. לא הבאתי לך בסוף תה. זה שמות שאני פריבס. לא הבאתי, לא היה. רגע. הנה שוקולד. הנה תה. יש לכם שני סוגים של תה. זה גרביים, תראי איזה יפות. ובשי. היינו בפריימרק, היו שם מלא גרביים חמודות. איזה קרסיבי. את אוהבת? יאי, בודו גיליץ', לאות פוסקה. זה תה שאת יכולה לשתות מתי שאת רוצה, זה בטעם וניל. וזה תה שאפשר לשתות לפני שהולכים לישון. אבא שלי, יש לו שורשים ברומניה, מה שאומר שגם לי יש שורשים ברומניה כתוצאה מכך, לא ידעתם, אבל יש לי. עכשיו תראה אבא, יש פה שיר, משהו שאתה אמור לאהוב. זאת תיבת נגינה. את קוראי. ג'וי. אוח תה. יאללה, בוא קצת לאהב. זה בשביל שניכם, יש פה איש רומני חמוד, מהכפרים. תודה רבה. בכיף. אז כמו שאתם יודעים, אריק קנינו מלא זמן בחול, וקנינו מתנות לכל האחיינים. איזה סרט היה לנו עכשיו? לקח לנו שעתיים להיזכר מה כל אחד אמור לקבל, אבל עשינו פה סדר ואני רוצה להראות לכם. אז אמנם זה היום הולדת של יאן, אבל כולם הולכים לקבל היום מתנות. כל אחת מהילדות היותר גדולות קיבלה כוס של סטארבקס, יש לנו פה כוס יותר גדולה, ושם יש את הכוסות היותר קטנות, אז כוס ירוקה למאיה כי אוהבת ירוק, ויש פה גם את השפתון הזה, שהוא ממש מתוק, מפריימרק. הראיתי לכם את זה בעול קניות לבית ספר, אז תגיבו בתגובות אם ראיתם את הסרטון. אריק הוא הספן של קלפי פוקימון, נראה לי אתם כבר יודעים את זה עליו, כי אמרתי לכם את זה יותר מפעם אחת. אז הוא כל פעם שהוא פוגש אותם, מביא להם קלפי פוקימון, והופך אותם לספנים צעירים. אז כל הכבוד לך. משתדל כמה שאפשר. אז הוא הכין לכל אחת ולכל אחד גם קלף כזה, הוא ממש מכניס את זה לתוך קייס, ואז זה נראה הרבה יותר רציני והרבה יותר כיף לקבל את זה ככה. אז יש כאן את הסט של מאיה. זה הסט של מאיה. תכניס את הסט של מאיה לסקית. יפה מאוד. אני אסקור. אני יכול לכתוב על המאחורה של הקלף. כן, תכתוב במאחורה של הקלף, זה יהיה חכם. יש לי הרבה דבר. חבר חכם יש לי. אוקיי, אז כך. יש לנו את אבא שכרגע בפנימיה. תגיבו בתגובות אם ראיתם את הסרטון שעשינו, שממש ליווינו אותה לפנימיה, ואת היום הראשון שלה שם. זה הסרטון האחרון שעלה לדעתי, או לפני שני סרטונים. אז היא לא תהיה היום בהולדת של יאן, כי היא סוגרת שבת. כאילו היא חיילת, היא סוגרת שבת בפנימיה. זו הפנימיה שגם אני הייתי בה, אז אני יודעת שכיף לה עכשיו בטירוף, ואין מה לדאוג לה. אז היא תקבל את המתנה שלה אחר כך. יש לה גם כוס סטארבקס פשוט בצבע כתום. וקלף פוקימון בהתאמה לצבע, קלף פוקימון כזה. תגיבו לי בתגובות אם אתם בכלל מכירים את הקונספט הזה של קלפי פוקימון, אם יש לכם קלפי פוקימון, ואתם אוהבים את זה, כי יש לי מלא תוכן שאני יכולה לצלם לכם בנושא. פשוט כי אני חיה עם בן אדם שמכור לתחום, אז אם זה מעניין אתכם בכיף, רק תגיבו לי. גם לה כמובן הוספנו את אותו השפתון, ואריק לא קם כדי להכניס את זה לסכין, אז נעשה את זה אחר כך.
יש את צביקה, שאתם מכירים, הגדולה. אז היא גם תקבל את אותו הדבר. היא תקבל כושר סטארבקס, רק בצבע ורוד, יפה כזה. תגיבו לי בתגובות מה הכושר שהכי אהבתם וכל מה שהראיתי לכם. ובגלל שביקה ואני היינו בפריז ביחד, וכזה עשינו לכם ולוג מטורף של יום הקן בדיסני, אני יודעת שהיא מאוד אוהבת את סטיץ', כי הכריחה אותי לקנות לה סטיץ' ענק, בהון תועפות. תגיבו לי בתגובות אם צפיתם בסרטון אגב. אז... אם צפיתם באשראי שלי מתרוקן. מצאתי בפריימרק את הדבר החמוד הזה, שזה סטיץ' מתוק כזה שאפשר לשים על מדבדה, וביקה טסה מלא, היא הרגע הייתה בפינלנד, כן? לפני שנייה היא חזרה. כל החופש נראה לי הייתה פעמיים כבר נפלתי. נראה לי הייתה פעמיים בחול, אז יש כאן את הסטיץ' המתוק הזה ששמים אותו על המזוודה, וחשבתי שהיא ממש תאהב את זה. אני מקווה שהיא לא התבגרה מדי מזה, אבל גם אם זה בקטע נוסטלגי, סתם כי זה כזה קונספט ששתינו אוהבות, נראה לי שזה ירגש אותה, אז גם את זה היא תקבל. וכמובן גם קלף פוקימון, יש לה את הקלף הזה. מהמם! זאת השקית של יונתן הקטן. אז בגלל שיונתן טיפה יותר קטן, כאילו מה זה טיפה, משמעותית יותר קטן, הבאנו לו... כן, זה תמיד, זה הקונספט של המשפחה, יונתן הקטן. אז יש לו סוג של בקבוקון כזה חמוד עם דינוזאורים שהוא אוהב, קלף פוקימון עם דינוזאור בהתאמה, ואת הדבר המתוק הזה שמצאתי בפריימרק, שזה דפי צביעה ביחד עם צבעים. זה צ'ייס מפרץ הרפתקאות. כן, הוא יואב, הוא יואב. עכשיו אנחנו עוברים ל... מיקה! אז למיקה יש גם כוס של סטיץ' חמודה כזאת, טיפה יותר גדולה משל ליסה ויונתן, כי היא יותר גדולה, ממש ממש מתוקה. אתם לא רואים כי יש פה את הדבר הזה ואני לא רוצה להוציא את זה, אבל אתם רואים שיש פה את החברה של סטיץ', סטיץ' הבת, היא הכי מתוקה בעולם. היא תקבל את זה, שזה ממש יפה בעיניי. ואת הדבר הזה שראיתי בפריימרק, וזה פשוט צעק מיקה, אני לא יודעת למה, זה כל כך הזכיר לי אותה. הרגשתי שהיא באמת תענוד את זה, נכון שיש בזה משהו שמזכיר את מיקה? אבא שלי נהנה מהנוף בדירה התל אביבית שלנו. כמו ילד. עכשיו נעבור לליסה, אחותו הקטנה של יאן שחוגג היום יום הולדת. אז גם בשבילה הבאנו כוס של סטיץ', פשוט גם לילדה טיפה יותר קטנה, עם סטיץ' הבת המתוקה, תראו איזה חמוזה. את הסיכות האלה שממש הזכירו לנו אותה, כל פעם שאני רואה אותה, היא מתלהבת כזה מחדי קרן, אז נראה לי שהיא תאהב את הסיכות האלה, שזה ממש מתוק. וכמובן שגם היא תקבל קלף פוקימון, כי אנחנו לא מקוריים. או שאנחנו כן מקוריים, ואנחנו מחלקים לכולם אותו דבר. כן, אנחנו שוויוניים. יש לנו פה עוד מתנות ליותר גדולים. אז את הספר הזה קניתי בשביל אחי ואשתו. הם מאוד אוהבים את הסדרה פרנדס. תגיבו לי בתגובות אם גם אתם מכירים או צפיתם. אני מודה שאני מתלהבת מזה, אבל אני לא מספיק מכירה את הסדרה. לא באמת ישבתי לצפות בו יותר מדי. אני, כן. אני מכירה את זה פשוט כי אנשים מסביבי ממש מתלהבים מזה. זה הספר האיחוד שלהם. כן. בקיצור, אני אף פעם לא יודעת מה לקנות לאחי הגדול, כי כזה יש לו הכל, אבל אני יודעת שהם אוהבים את הסדרה. אי אפשר לטעות עם זה. כתוב כאן 25 שנים. מאז שהסדרה יצאה, נראה לי הם התלהבו, אז יש לנו את הספר הזה. יש לנו את הנעלי בית המתוקות האלה שקניתי לאחותי, שממש אהבתי, קניתי את זה גם ללאה המאמנת שלי, אתמול הייתי באימון והיא ממש התלהבה, היא אפילו עלתה את זה לסטורי. וגם אחותי, למרות שהיא מהגדולות, היא לא אחיינית שלי, אבל מי לא התלהב מכוס של סטארבקס, זה שימושי, זה כיף, זה יפה, אז בחרתי לה את הצבת חלת כדי שזה יתאים לה לנעלי בית, ונראה לי שזה הכל. מדהים. המתנה היחידה שלא הראיתי לכם, עדיין לא הספקתי, זו המתנה של יאן המתוק שחוגג היום יום הולדת. אז אני אראה לכם את המתנה שהבאנו לו מחול, פלוס מתנה חמודה שאריק הרכיב לו. אריק ויאן חולקים את אותה אהבה לפוקימון, אז קנינו לו פה מין סט כזה, זה קלמר. עם כל מיני דברים לבית ספר, כי בדיוק התחילה שנת לימודים חדשה, יש פה סרגל ומחק ומחברת. נראה לנו שהוא יואב, זה חמוד. ויש כאן את הקייס הזה, מיני טין, זה אמור להיות מגניב. שזה ובסנים... חבילת קלפים שעשה לפני 5 שנים בערך. קיצור, זה אמור להיות משהו שהוא התלהב ממנו. נפתח את זה רגע. יש כאן כל מיני קלפים ממש שווים, שאני לא מבינה בהם כלום. אבל אם אריק שם, אז אני סומכת עליו. בגלל שזה יום הולדת, אנחנו לא נביא לו רק את זה. אתמול דיברתי עם אח שלי אחרי שהייתי בחנות צעצועים ואמרתי לו, תקשיב, כל צעצוע שאני רואה, או שיש אותו בבית שלכם, או שאני מרגישה שזה ילדותי מדי בשבילי, אני כבר נכנס לגיל כזה שאני לא יודעת מה לקנות לו, הוא גם בן, זה יותר מסובך. ואז אח שלי אמר, את רוצה שאני אהיה כן איתך? הוא מעדיף כסף. למה? יאן עובד בדוגמנות מגיל מאוד מאוד צעיר, והוא כבר הבין מה זה להרוויח כסף, והוא הכי מתעסק בכמה כסף יש לו, ומנסה לחסוך אותו. אם זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא יקבל. יש לנו פה סכום צנוע, ואנחנו נעשה לו הפתעה ונכניס לו את הכסף לתוך קלפי פוקימון, ככה שהוא יחשוב שהוא מקבל רק קלפי פוקימון ויגלה שהוא קיבל גם כסף. ככה אנחנו מנמיכים לו את הציפיות, אתה מבין? ואז בום! אז תניחי את זה מאחורי הקלפים עצמם. כן. ניקח סליב, ששומר על הקלפים, נראה כמו כל שאר הקלפים. בעצם נשים פה כסף. מושלם. ונהפוך את זה. אז זה יראה כאילו כאן הכסף, כאן הקלפים. גאוני! כל הקלפים, זה יראה כאילו באמת יש הרבה קלפים, כי יש לו מעט. מושלם, מושלם. מדהים.
עכשיו אתם תעצרו את הסרטון ואתם תגיבו לי בתגובות אם אתם חושבים שהוא יופתע או לא יופתע, כי יש מצב שהוא מנחש, יש סיכוי שאח שלי כבר אמר לו, היא תביא לך כסף, אז אתה תלך ותקנה מה שאתה רוצה. אז תגיבו מה אתם חושבים, אני אסמן לבבות לכולכם, בתנאי שאתם לא מרמים. מי שמגיב מה שהוא באמת חשב ולא רימה, בטוח יקבל ממני תגובה, ואני אדע לזהות, תאמינו לי. היא יודעת הכל. אני יודעת הכל. טוב, אז יצאנו לדרך, הנה ארי, קונה קלפי פוקימון, כמובן, אבא שלי. עושה סידורים לדייט, מזמין, מתקן לדייסון, אבל חשוב. אנחנו נוסעים עכשיו לחגוג יום הולדת ליאן, בבית שלו, וזה מאוד מאוד מרגש, כי לא היינו בבית שלהם, מאז היום הולדת של ליסה, שאז לא עשיתי לכם ולוג ליוטיוב, כי הייתי אחרי אילת, הייתי גמורה, יש לנו שעתיים, אבל עכשיו אנחנו כן נעשה לכם ולוג, ואתם תראו את כל האחיינים, שזה יהיה ממש ממש מרגש, זהו. הלוואי שיהיה כיף, והלוואי שהוא יופתע מהמתנה, הוא ושאר האחיינים. כן, לא יודעת אם הוא יתרגש כל כך, כי כולם מקבלים מתנות, אבל אני מקווה שהוא עדיין ירגיש מיוחד. איזה כיף זה יום שישי, עם כל המשפחה. אנרגיות גבוהות, כפי שאתם רואים. One hour later. אמא, אריק, אבא בדרך ואני. בכל מקום הבקרים שלנו איתנו. ליבי ממוי. אמא שלי אוהבת את אריק יותר ממה שאוהבת אותי, שתדעו לכם. היא מתקשרת אליי והדבר הראשון שהיא שואלת זה מה שלום אריק. לא חברה, איך היום, איך אריק? אני הגלגל השלישי פה חברים. לא עשיתי לכם את האוטפיט היומי, אז אני לובשת שמלה שקניתי באדידס, שהיא נראית כמו שמלה של טניסאית מקצועית, אבל היא סתם שמלה של אנשים פשוטים. זה אול סטאר, כי אני תמיד עם אול סטאר. אין חדשות ואני כבר מלוכלכות. איזה יופי. נראה שיש פה שלטים, אבל אין אור. אופה! וואו, יום הולדת שמח ליאן! ילדים רצים? כן, שומעים את זה. ככה זה נשמע. שלום! מזל טוב, יאן, שלום! שלום, יפה! שלום! שלום! איזה חמודים! את עושה ולוג? שלום! אני עושה ולוג. יאן! רוצים להצטלם? כן, אני מצטער שאיבדת את המצלמה בקפריסין. לא באמת איבדתי אותה בסוף. לא באמת איבדתי. אני מצלמת עם הטלפון כי זה יותר מגניב. אוקיי! שלנו. יש לך אותי גם ילדים, הם יבואו אחר. איזה תיגעת נתשת? תהיה את אותו, זה את האריך אותו. אבא שבילי! תכף תקבלי. יש לך כזה כל כזה. אז, מתנה מספר אחד זה זה. מה זה? תפתח. פוקימוני, נכון? וואו! מה זה? המחלקים זה מחלקים, נכון? נכון. מה זה? אתה מכיר את זה? מטפים אמיתיים. סרגל, חובר, כאלה. וואו. כן, זה עוד קלף. קלאב של כסף! קלאב של כסף! אתה שמח? אתה תקנה משהו שווה? אני אשתה לך כזה פרון! מחקים מלא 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 מחקים! פיקצ'ו! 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 מי שרוצה להירשם מוזמן. מה שאתם תעשו עכשיו, אני שמה לכם לינק בתיבת מידע, אתם תיכנסו, אתם תירשמו עליו, והוא מלא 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 סרטונים שהוא ממש משקיע בהם. עכשיו הוא כמו קטן! אני לא יודע איך הוא למד לעבוד. אני עורך באפליקציה בשם קפקוד. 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 ואתם תצפו ואתם תהיו חמודים, כי הוא ממש בתחילת הדרך. אל תחשבו שאני קשורה לערוץ הזה, כן? אני לא קשורה. אבל ידעתם שהמצלמה שלו לא באמת נבדה. כן, הם יודעים את זה. אמרנו שזה רק היה איזה רגע של לחץ בסרטון של קפריסין, אבל בסוף הם גילו שהיא לא נבדה. ואם לא ראיתם את הסרטון על קפריסין, אז... אז זה הזמן להיכנס לבינק שאני שמה לכם בתיבת מידע, גם לסרטון של קפריסין וגם לערוץ המתוק של יאן המתוק שחרית יום הולדת. הילד השיר. אה, שיר. יש כאן ציור של משפחת ספקטור, זה הכי מתוק בעולם. אבא, אמא, ליסה, יאן, יונתן ופיקה. זה מצחיק כי יונתן הוא הבן דוד היחיד שהם הכניסו. יונתן הקטן. של הידיים של פיקה. של האחיינים לא נכנסו. אני עשיתי את זה. הציור שלך? כן. ציור מושלם, כל הכבוד. אפשר לעשות משהו? מה? מה נעשה? בואו. הולכים לחדר של ליסה. אה, החדר המתוק. מי זה? תתרחק!
אוי, זה חמוד. הוא מפחד ממני? אני בכלל לא בן אדם מאיים. למה שיפרסו את זה מהאנשים? כולם אוהבים אותך. זה כי הבאתי לך כסף? לא! כי אני אוהב הכי מושלם. מה זה הדבר המתוק הזה? זה אוכל שאח שלי היקר הכין. אח שלי! זה אח שלי! זה אח שלי הכין את זה. זה אבא שלך! לא, זה אח שלי. לצערי! זה אבא שלך! לא! דני קושמרו, אבא שלך? כן. רק נזמין אותו פעם הבאה ליום הולדת. לא, זה סיפור, לא עם הארוכות האלה, אז צריך כבר לקצוץ. לא, זה יפה. זה בסדר. אוקיי, אז לאחר שגיליתי שמסתבר שאבא שלי היה דני קושמרו, כנראה שהוא הבין את זה בעקבות הטיקטוק, אני גם בטיקטוק פשוט. אחד הטרנדים, אוקיי? יש כדודה שהיא קצת פחות זקנה. יש לנו כאן ככה ירקות, אפויים, סלט טעים, תפוחי אדמה, וזאת רק ההתחלה ללה. הופה, מי זה? הלכתי רגע לשירותים כדי שתהיה לי דקה אחת של שקט. והנה בית שהכל מגניב, אוקיי? הבית של אחי ואשתו. סבון ידיים, כן? מה זה כבר? סבון ידיים, סתכלו. טכנולוגיה, מטורף. וואו. טוב, אין מה לעשות. צריך לשטוף ידיים? צריך להישאר פה עוד קצת. מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני יוצרת תוכן, הכל בשבילכם. כן, ויקה. דבר שאת לא יודעת עליי. מה אני לא יודעת עלייך? 100%. אני סוכר בכמות גבוהה. את חושבת שאני לא יודעת עלייך שאת סוכר בכמות גבוהה? את הדבר הכי מתוק בעולם. אני לא יודעת עלייך שאת סוכר בכמות גבוהה? תדביקי את זה שכולם יגיעו, אני יודעת. אז את סוכר. את סוכר בכמות גבוהה. את סוכר בכמות גבוהה. את סוכר בכמות גבוהה. את סוכר, את סוכר. את סגור בכמות גבוהה. תראו מי הגיעו, שלום יונתן הקטן. יו, את ממש לבושה כמו הערוץ שלי, כוכבים בצבע תכלת. שלום מיקוש. שלום, איזה חמוד. הופה. מי שרוצה בתנת שישב בשקט. אוקיי. קוס של סרבש. וגם את זה, יונתן גם קלאס. ואני קיבלתי את הכוס הזה. עוד שלי זה קטן, כי אני אוהבת. לא, זה לפי גיל. רגע, תביאי לה את שאר המתנה. גם כזה קיבלתי. ויש לך גם קלף פוקימון. לכולם יש קלפי פוקימון, נכון? לי יש חבילה של קלפי פוקימון, וגם בחבילה של קלפי פוקימון היה לי קלף. זה בשבילך. וזה בשבילך. מה זה? מה זה? נעלי בית. תתקשו כולם. ממש קטנות. נכון? מלא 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 סלמון. מתי יאן התחלף במיקה? ופסטה. נקניקיות. פרגיות. ימי ימי ימי. איזו חגיגה תהיה לנו. זה טעים, זה טעים יהיה לנו. טוב, זה היה הכרחי, אין ספק. הופה. הנה ילדה שמבינה עניין, כולם מסתובבים, משחקים. שמו לעצמה נקניקייה. צריך להיות מיקה בחיים האלה. אני לא אוהב נקניקיות. מה תאכל? בואו נדבר, כמו שאת תמיד עושה. על מה אתה רוצה לדבר היום? לא יודע. כל אחד עם הבוק שלו. ראית? אני רוצה לקנות אפל וואץ'. גם לנו יש. זה החדשים? כן. לא, כן. כן. זה לא החדש, יאן. אבל ככה זה עולה. 1400 ו... באמת שזו הולכת מתנה, אני ממש מתלהבת מהשלוש שנים. מה, אני תמותיבתי על הזוז יותר. אני, אני קניתי. בכספה. נכון. יש לך פה משחק אחד. לא, שר את היד שלי. אבל מה זה? אני אשמח... מה זה? אני אשמח לקבל את היד שלי בחזרה. אבל מה זה כחול ירוק שם? לא יודעת, זה סתם אפליקציה, אפשר את היד? לא, מה זה את האפליקציה? הילדים אוכלים כאן, ואנחנו אוכלים בשולחן המבוגרים. זה כאילו אני מבשלת. מי שמגיש לוקח את הקרדיט, זה ידוע. אז מה זה אני כמו סיימתי את הצלחת? דיקה אחת לדקה. כמו שאתם רואים יש לה פה התמודדות לא פשוטה. הפטריק הזה פותח את הפה שלו. לגיטימי בסך הכל. בואו נשיר.
אז יאן לא יודע איזה עוגה הוא הולך לקבל. אמא שלו ואבא שלו עשו לו הפתעה, ואתם הולכים להתרגש מהרעיון הזה גם, כי זה קשור למשהו שספרנו לכם לפני. בואו תראו. אומייגאד, זה מושלם. יואו, זה קלאסי שזאת העוגה שתהיה לו. אתם מבינים? עוגת יוטיוב, כי הוא פתח ערוץ ביוטיוב עם הגיל שלו, עם QR שאפשר לצלם בשביל לעקוב אחריו. אחת העוגות הכי מושקעות שראיתי בחיי. ידעתי שהיא תאהב את זה. זה ממש מתאים לך. נכון? נכון. אוי, מושלם. ממש יפה לך, מיקה. ממש יפה. אתה הולך לאכול את ה-QR שלך? כן. 3, 4, ו... נמצאים? חברים, תרשמו לערוץ של יאן, הנה, תלחצו ככה על הכפתור, זה 0 שקל וזה מאוד עוזר לו. יש לכם לינק למטה. מאוד עוזר, יש לו ערוץ מטורף. אילה, מה קיבלת לייק? כן. צריכים לעשות לייק לסרטון. לייק פעמון. וגם מה הם צריכים לעשות? לייק פעמון. זה בן חינם. אם עשיתם את הכל, תגיבו מזל טוב יאן בתגובות. אנחנו נתמן לכם על הלבבות. לי אין קישוט. את הקישוט הכי יפה פה. כן? לא, אבל מ-1 עד 10? 10. אם אנחנו משוות את זה לעוגת סימס שהייתה לך? 10. נתת לייק לאריק? כן. זה גם טעים. היא אוהבת אותך ממש. זה הדדי. היא לא ידעה שיש לי. מה היא? היא רק עכשיו גילתה שלאריק יש כלבה שקוראים לה יולי. 3 hours later. אוקיי, חברים. אתם שומעים את השקט הזה? אתם שומעים את הציפורים? כן, אתם מבינים נכון. היום הולדת, נגמר. אנחנו כבר נסענו לעיר אחרת, הגענו למשפחה של אריק, ואנחנו בארוחת שישי פה, ואני רק רוצה שתראו את הנוף המטורף שיש מאחוריי, הנוף המרגיע. אחרי כל הצהריים האלה, אני מרגישה שאני באיזה קיבוץ. תראו איך השולחן ערוך יפה, ווואו. מה יותר חלום מנוף כזה? אז כמו שאתם מבינים, הלו"ז שלנו בשישי זה ילדים, אוכל, אוכל ילדים, אוכל ילדים, ילדים אוכל, ובסוף הולכים לישון. זה הכי כיף ככה. יו, שניצל יש! וואו, איזה טירוף. יש פה הפתעה לכל זאת. עם הפרחים הקטנים. אומייגאד! זאת יולי הקטנה! יורי, זה לא צעצוע. זה לא צעצוע. זה הצבע, תמיד על האקבו. זה מושלם. שבת שלום. אימאלה, שבת שלום. צריך כל אחד להחזיק כוסף. זה הכל נעשה במדפסת של תלת מימד, זה די מטורף. אנחנו היינו קשובים בבלוג שלך מהשי. נכון. אוקיי. שמענו שאת לא אוהבת איזה משהו. מה זה? זה חתול. מה אמרתי? חתול בשק. מה אמרתי שאני אוהבת שם? מה? אוי, זה מתוק. אוי, זה חמוד, רגע, מה זה? אוי אוי אוי, זה חמוד נורא! את יודעת מה זה? זה סטיץ'. נכון, אבל מה הוא עושה? למי אני מתגעגע הכי בעולם? אני מרגישה סתומה, אני אומרת. למי אני מתגעגע? לגוגל? זה בשביל גוגל? אוי גדול! זה גאוני! אוי גדול! אבל אני כבר לא מתגעגע אליה. אבל יש לנו איפה... זו שאלה מכשילה. יש לנו איפה לשים אותה. אתם עשיתם את זה? אוי גדול. יום, אני בשוק. זה סטיץ! זה יישב לנו בסלון על הגוגל, אורי כאילו אתם מהממים. אני לא זוכרת שאמרתי את זה בבלוג, אבל עכשיו יש לנו סט. את ממש עברת שם על סטיץ'ים גדולים ומצאתם בדוגמאים, ואמרת שאתה לא אוהבת את סטיץ'. נכון, אני אוהבת את סטיץ'. חייב. כן, וואי, שיר מדהים. אני אחד... היה פעם טרנד כזה. צריכים לעשות איזה ריפרודקשן ולשים את זה בחיי. זה באמת יאוף. הנה האימא המושלמת של אריק, תראו, תראו איך יולי אוהבת אותה, זה מטורף. היא גם ילדה אותי מתישהו. ששם שרה את זה, שרה המון אנשים. כן, יולי גילדה שאימא שלה הייתה זמרת, כי איכשהו שכחתי את הפרס הזה. היא לא סיפרה לי, שאימא שלה הייתה זמרת.
זמרת, הופעות, כולם. זאת חווה אלדר שאת הטיסה יותר שווה. אני כבר רואה מה עוברה בראש. היא רוצה להקליט את השיר. תראה, היא בונה על זה. היא כותבת לשיר בראש. כן, בבקשה. גם זה? אמא שלי. אמא שלו. איזה קטן. הנה תראי את זה עכשיו. יואו, איזה חמוד. נשאחנו לשיר בר מצווה של ארי. לקח לי תקותיים, מבין עניין בכל התחומים, זה מצולק לי בילדות. זה לא השתנה. אנה פתחה עגלת קפה. אריק אמר תצלמי את הקערת סלט. זה עבודת צוות. נכון. קערת סלט זאת הדרך להיכנס ללב של יולי. אתם רואים, אני גמורה, הייתי ממש עייפה ולא הרגשתי טוב, למרות שכל מה שעשיתי זה אולי רק לאכול, כן? ובאנו לארוחת בוקר שכן, קורית בשעה 3, מה נעשה? כמו שאתם רואים, המדפסת תלת מימד בפעולה, ועכשיו כרגע זה נראה כאילו לא קורה כלום, אבל הולך לצאת דבר כזה, ועכשיו אנחנו נבקש מאורי שיראה לכם עוד דברים שהוא הכין במדפסת תלת מימד. זה לבד הוא הכין. היה כלי. כמו שאתם רואים, יש כאן מכנה משותף של אהבה עצומה לחתולים. וואי, זה מטורף. מה אמרת? אבל שאתה לא יכול לעשות שני צבעים, ויש פה שני גוונים. נכון, כי זה סוג מסוים של פלסטיק שמגיע מראש עם כמה צבעים. הבנתי. איך הוא עשה? הוא השחיל חוט. לא, ככה זה מתפס. זה שלד. בוא נשים את זה על אריק. איך להגיד לחבר שלך שאת רוצה שיהיה לכם חתול בלי להגיד לו? כן, מושלם. גם את זה אנחנו קיבלנו. זה לב שהוכן במדפסת תלת מימד. זה לא מטורף. כמו שהבנתם, החבר'ה פה מאוד אוהבים חתולים, ויש להם עכשיו חתולה באומנה, קוראים לה פטל. פטל, תגידי שלום. עוד פעם. תודה. הבית יפה, אורי. נועה, תעשי שלום. תעלה ליוטיוב, אני לא חייבת ברחוב אחרי שאתה צריך. כן. זה באמת קורה. לא, ראי שהביאו לי עד הנוח. איזה יפה. מה זה צריך להיות? לא, אני זה מרד. אז אתה מרד. ברור, ברור, אני מתכוונת אליה. טוב, אז חזרנו הביתה, הנה אריק. התעייפנו מזה שלא עשינו שום דבר, והזכרתי שלא הראיתי לכם את סטיץ' של אתמול. היינו באינטראקציה חברתית. אין ספק שזה דורש כוחות. אתמול הראיתי לכם שקיבלנו את הסטיץ' המתוק, ואמרנו לכם שזה עומד להתלבש על גוגל, או יותר נכון שגוגל עומדת ללבוש את זה, אבל אתם לא יודעים נראה לי מי זאת גוגל. הראיתי לכם את זה פעם בבלוג, ואני לא יודעת אם אתם זוכרים. אני לא יודעת אם אתם זוכרים. אז רציתי להראות לכם קודם כל כמה מתוק זה נראה. תוצאה של המדפסת תלת מימד שראיתם מקודם, כן? זה לא טירוף בעיניכם, אני בהלם. תראו כמה זה מוסיף! זה פשוט כל כך חמוד, זה נראה כאילו יש לנו חיית מחמד. נקרא לסטיץ', גוסטיץ', גוסטיץ'. אנחנו עדיין נקרא לכם גוגל. כן, ריי, מתוכנתת על להגיב רק כשאומרים, היי גוגל. היי גוגל, פליי מיוזיק. אורי, הייר ספוטיפיי. זהו חברים, אם נהנתם מהוולוג, שימו לייק, אל תשכחו. אם הגעתם לחלק הזה, תגיבו לי בתגובות. יולי פוסיבול, כי יש לי שעון שהפך אותי ליולי פוסיבול. אני אוהב אתכם הכי בעולם, אני אפגש בוולוג הבא. רגע, אם לא נרשמתם, אז תירשמו. כן, זה בחינם. ביי. ביי ביי. One thing they will promise, they're building you a throne. If only you had seen, they won't leave the truth alone. And now you can see the world.